תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' ר' י' ז' א' ר' י' ח'. אנחנו נמצאים באות ר' ל' בעמוד א' ר' י' ז'. באות ר' ל' הנה אין לך פרצוף מכל ההי פרצופים שבכל ד' עולמות הביאה, שכל אחד מהם יהיה לו עוד פעם, הנה אין לך פרצוף מכל ההי פרצופים שבכל דלת עולמות הביאה, שכל אחד מהם יש לו ג' כלים לכל ספירה וספירה שלו. דלנו בצמצום ב', גלגלת הביניים נלקחו על ידי יסוד ראש א', אתם נקודים, מאז אין יותר כלים, אין יותר מג' כלים בצמצום ב'. והם ג' כלים, לג' בחינות, נפש, רוח ונשמה. ואת מצד האורות זה נפש, רוח ונשמה, מצד הכלים זה ג' כלים עליונים. כתר חוכמה בינה. כי עד הנשמה שהיא מבינה, שממנה בחינת אותיות, יש כלים. אך משם ולמעלה שהוא כנגד חיה ויחידה. בכל ספירה וספירה אין עוד כלים. יש טעם גם באור ישר, למדנו בחלק ג' בתשובה, קוף מהם ב'. אין גילוי לרצון לקבל, שהרצון בבחינה א', שהיא חוכמה מבחינת חיה, הוא בטל כנר בפני אבוקה, ונקרא על שם האור, כל שכן יחידה שזה אוביות קלושה. אבל הטעם פה הוא גם טעם צמצום ב', כי שם הם הטעמים ונקודות ולא אותיות. ונודע כי כל הכלים מהאותיות נעשו. עוד ר' למד. אור פנימי. ג' כלים, נגמל בחינות ופשוח לשמה וכו'. כי נתבהר לעיל. שאלו ג' כלים משנה בכל פרצוף ואפילו בפרצוף העיבור, כי אחר ביאת הפרצופים די נקרא וגדלות, תכללים זה מזה, ויוצאים ג' כלים. כלי חיצון, כלי תיכון, וכלי פנימי בגדלות. אז חיצון, תיכון ופנימי. וכן בי נקרא, גם יש חיצון תיכון ופנימי די ניקה, וכן בעיבור. זה שאומר כאן שאלו הנרן די עיבור ויניקה. עתת ויום אחד נקראים חיצוניות. ורק הנרן די גדלות נקראים פנימיות, שזה עולה עם פירוש א', מתוך ג' הפירושים שלמדנו, שהביא קודם בעניין חיצוניות ופנימיות, שאת הפירושים האלה מסכם בתשובה ר' מ' ת'. אז הוא חושב, עיבור נקרא מוכן בחיצוניות, ועיבור נקרא מוכן בפנימיות. אז הוא כאילו שואל, למה אתה, אם כל אחד מהבחינות האלה של נפש, רוח, נשמה, נמצאים גם בעיבור, גם בנקרא וגם במוכן, מדוע אתה לוקח את העיבור ואת הנקרא, ואומר שזה חיצוניות, עתת ויום אחד, ורק הגדלות היא פנימיות, גדלות דורות. למה זה החילוק? בכל אחד מהם הייתי צריך לחלק, אומר נכון, אבל זה מתיישב עם פירוש א', שמחלק בין פנימיות לחיצוניות באופן כללי. וזה אמרו, עד הנשמה שהיא מבינה וכו', יש כלים וכו', חיה ויחידה, אין עוד כלים. למה? כי מדבר כאן מפרצופים פרטים. פרצוף עיבור ויניקה וכו', כל אחד מהפרצופים באופן פרטי אומר שאין שם חיה ויחידה. היי, למדנו שיש. אלא הם נכללים בתוך נשמה. כמו למשל שלמדנו שבעיבור, בג' החודשים הראשונים מקבלים נפש ורוח, ולאחר נפש ורוח מקבלים נשמה חיה ויחידה. דיינו, 3 ימים ראשונים נפש דנפש, 40 יום רוח דנפש,
נגמר שלושה חודשים, הוא אומר, נשמה חיה יחידה. אז יש חיה ויחידה. למרות שזה די נפש. אלא אומר שהחיה ויחידה נכללים בתוך הנשמה. אז הוא אומר, כשמדבר בפרצופים פרטיים, שבהם אין כלים לחיה ויחידה, אלא שהם מתלבשים בפנימיות הנשמה. כאן נודע, אמנם בפרצופים הכוללים, אין לך פרצוף שלם שלא יהיו בו הי פרצופים, ואפילו פרצוף חיה ויחידה. בכל אותו שלמות הכלים כמו בפרצופי נרן. אז יש הי פרצופים, אבל בכל פרצוף יש רק ג' בחינות, נשמה, רוח ונפש, כשבתוך הנשמה יש חיה ויחידה. דהיינו גם כן בג' כלים, חיצון תיכון ופנימי. וחסר לך היחידה הפרטית כמו שהתבר במקומו. דומה קצת למה שלמדנו בעניין הקטנות. איננו אומרים שאין 10 ספירות בקטנות. יש 10 ספירות. 10 ולא 9, 10 ולא 11. רק כל ספירה וספירה היא רק בחינת פרק. אותו דבר דומה כאן. יש 5 פרצופים, אבל בכל פרצוף אין יותר מאשר עיבורי נקרא מוכין או ג' כלים שהם חוכמה מן הדעת, חבד, חגת ונהי, נשמה חיה יחידה, סליחה, נשמה רוח נפש מצד האורות. הרי זה למדנו כבר בחלק חד ובחלק וב, שמה מזכיר לנו את זה שוב. אומר, בהקשר שדיברנו חיצוניות ופנימיות, והגדרנו לפי פירוש האלף, עד תת שנים ויום אחד היינו את הקטנות, והעיבור כחיצוניות, ואת הפנימיות האורות, זה פנימיות, את קבלת אורות, מתת שנים ביום אחד כפנימיות, ובגלל שחילקנו פה חיצוניות ופנימיות, ויש לך עוד מושגים של חלוקה לגימל, תדע לך שזה מחולק לגימל, זה כרגיל מחולק לגימל. ראש למד א', והנה בגימל כלים אלו יש בתוכם נרן דחיצוניות כנזכר. גם יש בהם אור פנימי ואור מקיף בסוד הצלם כאן נודע, שצדיק צלם הוא פנימי ולמד ומם הם מקיפים. גם יש בהם אורות כפולים שהם צלם דאבא ואימא. וכל זה נקרא חיצוניות העולמות. הוא כנגדם, כנגד חיצוניות העולמות, יש גם כן 3 כלים פנימיים דנשמות. ובתוכם נרן זה פנימיות הנשמות. ויש בהם אור פנימי ומקיף, כפולים מבחינת צלם דאבא ואימא. על דרך הנעל ממש וכולם פנימיים. מעט חוץ מעניין הפרצופים, הוא אומר, שחלקנו באופן הזה, כל מה שרצינו להראות פה בעיקר, זה שיש פנימיות וחיצוניות. והנשמות זה עוד צורה של מהלך שקיים בעולמות, שהפנימיות הזאת היא, של הנשמות, אגב, היא זו שמתקשרת לעליון. והחיצוניות באה מהעולמות, שזה דבר חיצוני לאדם. ומה היחס בין פנימיות לחיצוניות? היחס הוא שהחיצוניות מהווה גירוי לנקודה הפנימית, ולכן הפנימיות בנויה כמו החיצוניות. והמגע עם החיצוני גורם לאדם להיות נפעל או לפעול עם הפנימיות שלו בהתאם לנקודה החיצונית. היות עם החיצוניות אין לנו מקום לגעת, אז החיצוניות היא צריכה להיות שלמה. לא איך שאנחנו רואים אותה, אלא היא מצד עצמה היא שלמה. ולכן התפקיד שלנו הוא לראות איך אנחנו משנים את צד הנשמה, כי היא באה לתיקון. ריש למד בית. אומנם יש עיון, במה שאומר בקריאת שמה, שהכלי הגימל הוא נקרא פנימיות דזירנפין. וכן שם בעניין קריאת שמה נראה, כי העיבור הגימל, דהיינו זיווג הבית של בעיבור בית, שהוא קורא לו עיבור הגימל, דמוכין, הוא נקרא פנימיות, כך לפי פירוש א'. והנה אנחנו פרשנו כי העיבור הבית, הוא בחיצוניות זולת הפנימיות. אז הוא אומר,
הרי כשאתה דיברת איתי על עיבור ג' של זירנפין, זה עדיין צריך להיות משוייך לעולמות. חוץ מזה צריך להיות נשמה. אז למה קראת לזה פנימיות? הרי פנימיות זה נשמה. ראש למד ב' אור פנימי. עיבור ג' וכו', פירוש. כי יש ב' בחינות של עיבור ב'. א', הוא אחר בית שנים שלי נקרא לצורך חובה כדי גדלות, דיינו השלמת כלים, עברנו לעמוד אלף רשיות ח'. אז עוד פעם, בית בחינות בעיבור בית, בחינה אחת בבית שנים ביום אחד, שאז מקבלים השלמת כלים, שזה נקרא מוכין דבג, בית הוא אחר תת שנים ביום אחד, ולזה העיבור בית של אחר תת שנים ביום אחד לצורך הגר די גדלות, להבדיל מגדלות לכלים, זה גדלות, אבל מצד התלבשות עוד בכלים, הוא מכנה כאן עיבור ג' דמוכין, והוא מקשה. כיוון שרק עיבור ג' דמוכין נקרא פנימיות, אבל עיבור הבית של אחר בית שנים שלי נקרא, הוא חיצוניות כנ"ל, אם כך, איך נקראו המוכין דקריאת שמה, בחינת פנימית, יותר מרק בחינת עיבור בית, זה דבק דמוכין, ואם כך הוא חיצוניות. אולי יש לומר כך, שיותר מובן, אם מקבל רק בחינת וק דמוכין ולא גר דמוכין, בקריאת שמע די יוצר, אפשר היה לחשוב לכאורה שצריך לקרוא לזה חיצוניות, כמו בעיבור ב'. והנה, לפי המתבאר, אשר המוכין דקריאת שמע די יוצר, כבר שייך לעיבור של אחר תת שנים ויום. כי עיבור של בית שנים ויום היה בקריאת שמע של המיטה, בקריאת שמע של דחצות, וקריאת שמע די קורבנות שמשלים את זה. אבל קריאת שמע די יוצר כבר שייך לקבלת תורות לתת שנים ויום אחד. אלא שבית קריאת שמע אינו מקבל רק וק מהם. רוצה לומר, השלמת כלים, שזה נקרא וק, או רק נפש, רוח, כלים של נפש רוח דנשמה. הוא באמת יקבל את התחלת הנשמה בברכת אבות, ולאחר מכן בשים שלום יקבל את האור הגדול, שאז יהיה פנימיות. הפנימיות מתחילה מאצילות. לכן אומר, אלא שבית קריאת שמע אינו מקבל רק וק מהם. זה מיושב היטב, מיישב היטב קושייה הנ"ל, שאומר במפורש שמהזיווג בדף א' קופי ח' עוד קופי ה', אומר במפורש שמהזיווג הזה לקריאת שמע יוצא, נכנסים מזירה בין כל המוכנים לגדלות פנימיים ומקיפים דאבא ואמא. אלא ודאי, שעוד אינו מקבלם תכף, אלא שנכנסים בו כדרכם, לאט לאט, כי אתה בעת קריאת שמע אינו מקבל אלא בחינת עיבור ויניקה שלהם, של המוכין דנשמה, דהיינו נפש רוח דנשמה, ואחר כך בעמידה מקבל את התשלום לאט לאט, כמו שנדבר בספר הכוונות, ועל כן, רק בתפילת עמידה זה נקרא פנימיות, וכל השאר זה נקרא חיצוניות. אפילו קריאת שמע יוצר שזה מדרגה מאוד גבוהה. רש למד ג' נקרא את רש למד ג' והעניין כתחילה נכנס העיבור הראשון דקטנות והם נהי כלולים בחגת דיינו נפש העיבור הראשון שהיה שהעליון עושה לצורך התחתון אחר כך אחרי הלידה נכנס העיר נקרא דקטנות נפש רוח דרוח עד בית שנים ויום אחד והם התפשטו תנאי וחגת, כל אחד לעצמה. בחינות אלו לא יחסרו ממנו לעולם, זו הקביעות. אמנם ביותו בעיבור א', אשר נכנסו נהיד את וולה בחבד הזירנפין, אז אין בו דעת, כנזכר במקום אחר. כן כלי חיצון ליסוד זה תבונה. ואחר כך בעיד נקרא נכנסו,
חגת בחבד דזיר אנפין. דיינו, אור, החגת, בכלי העליון שנקרא חבד. מה שהיה בחבד קודם בעיבור שהוא הנפש או הנהי, יורד למקום חגת. ואז יוצא אורות נפש רוח בכלים דקטר חוכמה. או אורות חגת נהי בכלים דחבד חגת. זה אומר, בעניקן הכנסו חגת בחבד. אור הרוח בכלי דקטר. וירדו נהי, דיינו אור הנפש, בחגת. בכלי די עיניים. זה זיר אנפין. אז יש לו ג' מוכין די ניקה. וזהו תמיד בזיר אנפין. מה זה ג'? גם דעת. בעיבור יש רק ב' מוכין. משתמש במסך של העליון שלו. אין לו דעת עצמית בעיבור שהוא יעשה מסך לבד. לכן אין לו דעת, הכוונה היא אין לו בחינת, אפילו אם יש לו רק חבד, או רק כלים דה חבד, או רק נהי, אין לו את היסוד מצד האורות, ואין לו את הדעת מצד אין לו את הדעת מצד הכלים, וזה אומר שהוא לא יכול לעשות זיווג לבד. אבל זה התווסף לו בקטנות. ואחר כך בית הקריאת שמה, בשמה ישראל, די קורבנות. יש שיבור בית, די קטנות בתבונה. ואז נכנסים מוכין גמורים די קטנות. מה זה מוכין גמורים דקטנות? גר דרוח. בחבד זה ירנפין. ויורדים חגת בחגת. ונהי בנהי. ואז נשלם זה ירנפין בחיצוניות לגמרי. היות ונכנס רק גר דרוח, אז זה עוד לא גדלות ממש. זה גדלות דקטנות. הגדלת הקטנות. ואז נשלם זירה בחיצוניות לגמרי, בג' בחינות דקלים. ג' בחינות דקלים, אבל רק בית בחינות דאורות. מה מאיר בחבד בשלב הזה? מאיר עדיין חגת. ובכל מוכין דקטנות, עיבור ונקרא ועיבור, ואורות פנימיים מקיפים דצלם דאב אבים. רש למד אי, תכף נקרא רש למד דלת גם למטה, הוא נקרא רש למד דלת למטה. אומר בראש למדלת, בשמע ישראל יש שיבור בדק התנות לתבונה. היינו, המשך דיבור בית. דאחר בית שנים די ניקה, שהתחיל בקריאת שמע לקורבנות, ששם קיבל המקיפים די עם הדק התנות. הוא פנימים דאב הדק התנות. ואתה במילת ישראל, נסתיים העיבור בית הזה. הוא מקבל המקיפים דאב הדקטנות. שזה תשלום המוכין דעיבור בית האלף כנל. היין שם היטב כל ההמשך. מה למדנו שם? בשנים א' וב' דהיינו עד ב' שנים ביום אחד מקבל פנימיים דעימה שזה צדיק דצלם דימה. שזה ורק דקטנות דימה. בשנים ג' ד' ה' ו', אחרי שכבר קיבל את הפנימיים דימה, מצד דקטנות מקבל מקיפים דימה, שזה השלמת כלים, למד בממדי צלם דימה. אבל מקבל גם את הווק די חסדים, מצד אבא, שזה מבחינת וק, שזה צדיק דצלם, דאבא. אז כבר גמר לקבל מצד אמא, אבל מצד אבא מקבל רק צדיק דצלם. בשנים זין חטאת, מקבל גם את המקיפים דאבא, אבל מצד האור, שצריך להתקבל רק בקטנות, דיינו את המקיפים, שם הלמד מם דצלם, אבל הלמד מם דצלם מצד הקטנות. דהיינו גר דרוח. מתת שנים ויום אחד, אז עולה לעיבור ב' או זיווג ב' דעיבור ב', או קרא לו פה עיבור ג' כדי לקבל מוכין ממש, מוכין דנשמה. אלה השלבים שהוא עושה, זה מה שלמדנו בדף א', קוף פי, דיבור המתחיל וכל.
מה שהזכיר לנו כאן. נראה רש למד ה', ואחר כך עולה בסוד מן במילה אחד, ואז באים לו פנימיות זירנפין. אין דיבור א', בחינה ג' כליל בג', ואין בחינת וגדי ניקה, ואין למוכן זה וגדי גדלות המפורשים אצלנו בקריאת שמה, בכוונת קריאת שמה אין שם. אחר כך, בברכת אבות, באלוקנו, בלוקי אבותינו, אז באיבור ג' דגדלות ונשלמים מוכן דזירנפין דפנימיות, ואז יש לו חבד בחבד, ולא כמו שהיה לו בקטנות, שקיבל רק אור הרוח בכלים דחבד, אלא מקבל אורות של חבד בחבד, דילי. וחגד וחגד דילי בני בני דילי, אבל כמובן כל מה שמקבל, גם אם מתחיל לקבל נשמה, זה רק נפש רוח. ומתי יקבל את הגדלות, את הלמד ואת המם? רק בשים שלום. שאז יקבל את האור הגדול, ואז יהיה הגדלות של הזיווג. אבל לפחות מתחיל זיווג על נשמה. לכן כשנכנס לתפילה, יש איזושהי עקביות. אם לא מקבל את כל הקביעות הזאת יחד, לא יכול בכלל לגדול. לכן צריך לקבל נפש רוח, זה רוח בג' ברכות ראשונות. ופה אומר כבר בתחילת אלוקנו, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. כבר אז, זה השורש לג' בחינות הללו. אז בעל הסולם מביא לנו את המובאות האלו כדי להחזיר אותנו קצת לסדר של זירנפין. לסדר הקטנות והגדלת הקטנות של זירנפין. למרות המושגים פנימיות וחיצוניות, שזה לא יבלבל אותנו, כי יש לנו שני מושגים של פנימיות וחיצוניות. והוא רוצה שנראה את הפנימיות וחיצוניות כנשמות ו... עולמות, מצד אחד, שזה, נצטרך את זה מאוד בחלק ט' ז' כשנדבר על נשמת אדם הראשון. ופירוש שני, שזה ההתקדמות של זירנפין עצמו, שגם בתוך זה יש פנימיות וחיצוניות, שמ-ט' שנים ביום אחד, על פי פירוש א', זה נקרא פנימיות, ויש חיצוניות. וזה לא בהכרח קשור לנשמות, אני אומר לא בהכרח כי יש קשר, אבל זה כמו סוג שונה, של סדר. ולכן נביא לנו גם את הסדר הזה. נצטרך את שניהם. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מהו פירוש האמיתי הכולל יותר להבדיל בין החיצוניות לפנימיות? שאלה שנייה. הסבר מדוע יש בצמצום בית רק ג' כלים. ניתן להסתייע בחלק ו' בעוד כף ו'. ג' כיצד תהיה החלוקה של עיבור א' די עיבור ב' ביחס להשתתפות התחתון ביבור, קצת יהיה ביחס לפנימיות וחיצוניות. שאלה ד', למה עלינו לייחס את קריאת שמע די יוצר? למה? למה עלינו לייחס את קריאת שמע די יוצר? אם רואים לנו שמקבלים רק נפש רוח די נשמה. ומדוע? עד כאן היום, תודה רבה.